בוקר טוב לכולם, היום י"ז בטבת תשע"ג, אני מתכבד לפתוח את ישיבתה 177 של הממשלה. ראש הממשלה יפתח בדברים, בבקשה אדוני ראש הממשלה. תודה. הממשלה תחליט היום על הרחבת סל התרופות ב-300 מיליון שקל, הרחבה מאוד משמעותית. יש שם תרופות וטכנולוגיות רפואיות חשובות, בין השאר למנוע סרטן צוואר הרחם אצל נשים, סרטן השד, בדיקות הריון וטיפול בהריון בשיטות מתקדמות. כל זה כן דרכי מניעה נגד מחלות וטיפולן. אני חושב שזו בשורה חשובה מאוד לציבור. אנחנו עשינו הרבה מאוד ואנחנו עושים עוד הרבה, יש לנו עוד הרבה מה לעשות. זה ודאי נכון בתחום השני שאנחנו נקבל עליו סקירה, תחום התקשורת. אנחנו נקבל סקירה משר התקשורת משה כחלון. אמרתי, עשינו הרבה, החל מביטול כנסות היציאה, דרך הממיר הדיגיטלי, עידן פלוס, שחוסך מאות שקלים למשפחה בבחירת, למאות אלפי משפחות בבחירת ערוצים, דרך הרפורמה הגדולה בטלפון הסלולרי, שהביאה לחיסכון של מאות שקלים בחודש למשפחות, פשוט גרמה לתחרות והורדת מחירים. זה בתחום של מה שעשינו, עכשיו מה אנחנו מתכוונים לעשות. על זה אנחנו מדברים היום, על מהפכה שמתהווה, שאנחנו בעצם הכשרנו אותה יחד, והמהפכה הזאת היא בתחום הסיבים האופטיים. אנחנו דיברנו על כך שכשהייתי בקריית שמונה לפני שנתיים, אמרנו שנתחיל את המהפכה של הסיבים האופטיים מקריית שמונה. והרעיון המרכזי הוא לאפשר לכל בית בישראל להתחבר לאינטרנט מהיר, אינטרנט במהירות של 100 מגה, זה אינטרנט סופר מהיר. ולעשות זה כמובן במחירים נמוכים. גם את ההבטחה הזאת, גם את המהפכה הזאת אנחנו מקדמים, ואנחנו בעצם בימים האלה מקדמים את התהליכים שיביאו לתחילת חיבורה של ישראל לרשת אינטרנט מהירה. עכשיו, מה המשמעות של זה? המשמעות הראשונה של זה שאתה סוגר פערים. משום שאתה מאפשר לכל בית, כולל בתים בפריפריה, להיות מחוברים לדברים שקשורים בתרבות, בחינוך, בבריאות. אתה מקבל שירותים בכל התחומים הללו דרך האינטרנט, ואתה סוגר, אני קורא לזה סגירת פערים דיגיטלית. כמו שאנחנו מבטלים את הפריפריה על ידי סלילת כבישים מהירים ורכבות לגליל ולנגב, ומקרבים את כל המדינה למרכז אחד גדול, אותו דבר קורה בדיוק באינטרנט. אנחנו סוללים כבישים אלקטרוניים מהירים כדי לאפשר את החיבור הזה ולבטל את הפער הטכנולוגי שקיים. זה דבר שיש לו משמעויות רבות מאוד, ואני מבקש ממך, משה, לומר כמה דברים. טוב, אדוני ראש הממשלה, אני לא אשכח כשהגעתי אליך הביתה לבלפור בשעה 11 בלילה, ואמרתי לך, ראש הממשלה, יש רעיון לקדם מיזם של סיבים אופטיים. ב-11 בלילה הרמת טלפון ליוג'ין קנדל ואמרת לו, תקשיב, המהפכה, הביטול הפערים, הפלת החומות החברתיות נמצאות ברעיון הזה. זה לקח לך 3 דקות, אני לא אשכח את זה. 3 דקות זה לקח לך, ומאז באמת גיבית וסייעת לנו יחד עם משרד האוצר שעשה עבודה גדולה כדי להגיע למיזם הזה בשבוע שעבר. באמת כבר יש מציע גדול שיתחיל בעזרת השם לפרוס כבר בחודשים הקרובים את מדינת ישראל. וכפי שאמרת, המהפכה הזאת היא מהפכה החברתית, מדעית, חינוכית מהגדולות שהיו פה במדינה הזאת. ואני רוצה לומר לך ששתי מדינות בעולם רק התחילו להוביל את זה, וזה בא לידי ביטוי בצמיחה שלהם. זה אוסטרליה שמתחילה עכשיו ודרום קוריאה. כל 10% מגה, המהירות מגה נוספת, זה 1.2% בצמיחה. זאת אומרת, תבררו על מה אנחנו מדברים. היום הממוצע שלנו, מדינת ישראל, זה 2.5 או 5 מגה, בוא נאמר שהחברות לא יריבו איתי. מספיק, אני לקראת סוף קדנציה, לא צריך רבנו מספיק. אנחנו הולכים לעלות ל-100. אנחנו הולכים לעלות ל-100, זה דבר מדהים, שבאמת זה בשורה לכל תחום מתחומי חיינו. תודה, משה. קודם כל תודה על הפעולה המבורכת שעשית, לא רק בתחום הזה, אלא בכלל במהפכה גדולה בתחום התקשורת, שאתה
הוזלת מחירים, הטבת השירות, ביטול מונופולים, אלה דברים מאוד מאוד חשובים שאתה התמקדת בהם, ואני חושב שאזרחי ישראל רואים את התוצאות. בעניין של המהפכה, מהפכת הסיבים האופטיים והאינטרנט המהיר, צריך להבין שאנחנו הולכים לסגור פערים וגם כן להוביל את העולם. ויש לנו יתרון לא רק טכנולוגי, שאנחנו רוצים ליישם אותו, אלא יש לנו לשם שינוי יתרון לעובדה שאנחנו קטנים. בדרך כלל אין יתרון בלהיות מדינה קטנה. בעניין הזה יש יתרון. כי היכולת לחבר את כל הבתים בישראל, את כל המשפחות בישראל, את כל היישובים בישראל, לסיבים מהירים, הוא יתרון שאנחנו יכולים לעשות כמדינה קטנה. כולם מחוברים לעתיד. כל ילדי ישראל נוגעים בעתיד. כל ילדי ישראל יכולים להתחבר לעולם האינטרנט הגלובלי ולקבל את השירותים הביתה ולקבל את המידע ישר ליד בצורה הטובה ביותר. אנחנו בזה נזנה קדימה ונקדים את שאר המדינות בעולם, גם בזה. עשינו הרבה, יש לנו עוד הרבה מה לעשות, אנחנו מתכוונים לעשות את זה. תודה רבה לכם.